אני הולך היום להיפגש עם בחורה, מה אני אומר לה? שאני בן להורים גרושים, שבעלה של אמא שלי פגע בי מינית, שאמא שלי יש לה עבר אלכוהוליסטי, שאני לא גר בבית. קוראים לה אביחי שילה, אני בן 45, שחקן ויוצר. כשהייתי בן 3, אמא שלי התגרשה. כחלק מהתמודדות עם הגירושין שלה, היא הייתה שותה אלכוהול. הייתה יכולה פשוט לשתות 12 בקבוקים בבוקר אחד, ופשוט היה יוצא מפלצת. כאילו אדם אחר לגמרי, אדם שרואה בי כאויב שלה, הייתה יכולה להקות אותי. הייתי מגיע לפעמים לבית ספר עם חבורות על הפנים. כשהייתי בן 8, התחתנה. לכאורה הוא היה גבר חלומות. הוא נורא קריזמטי, נורא מצחיק. העניין שהוא היה מאוד סקסיסטי. הוא הכניס לבית פורנו וחוברות וקלטות וידאו. כשהייתי בן 12, הוא גם העז להתחיל להתהלך מולי בצורה מורטלת. את כל תהליך הנערות שלי הוא פשוט משפיל. לי אסור להתבגר, לי אסור להיות גבר. הוא שכנע את כולם, כל הדודים וכולם, להשפיל אותי. זה כמו שאומרים לפרח, תגדל, אבל סוגרים אותו כל הזמן. והוא מנסה להיפתח, אבל סוגרים אותו, מנסה להיפתח וסוגרים אותו, עד שהוא מתכופף, כי זה משהו. כי אתה שונא אותו, כי אתה יודע בתוך תוכך מה הוא מעולל. מצד שני, כולם אוהבים, אתה חייב לאהוב אותו. סיר לחץ פניני שמתפוצץ מבפנים, ומבחוץ אתה הכי הכי פוקר פייס, הכי מחוייך, לא מראה כלום. אתה שגריר של המשפחה, אתה חייב להראות שהכל טוב. אבל אז נודעו לי על מעשים נוספים שהוא עשה. מעשים שכולם יודעים שזה דבר אסור. אם אני אגלה, הבית יתמוטט, והקרקע תשמט מתחת לרגליי, ולא יהיה לי משפחה, ולא יהיה לי הורים, ולא יהיה לי... לא יהיה לי כלום, אז אני שותק. במשך 3 שנים אני שומר את זה סוד. עד שהייתי בצבא. כבר התחיל להיות כאוס מטורף. ואני באתי לאמא שלי יום אחד, ואני אמרתי לה שמגיע לי בבית. היא לקחה את המשפט הזה כל כך קשה, שיום למחרת אני חוזר מהצבא, אני רואה אמבולנס ליד הבניין, אני עולה במדרגות, אני רואה ששבת על כיסא גלגלים, לבנה כמו שד, מסתבר שהיא לקחה אלכוהול וכדורים והיא ניסתה להתאבד, כי אמרתי שמגיל בבית. יום למחרת יושבים לסעודת שבת, אני בא לצאת ואומרת לי, אתה לא זז מכאן, עד שאתה לא אומר לי מה מגיע לך בבית. ואני מתחילה, אני מסרב, אני לא רוצה להגיד, והיא דוחקת, והיא דוחקת. התחלתי להעביר את השיחה, שהיא תתחיל להבין מה קורה פה, ושהיא צריכה להבין שיש פגיעה מינית. ותוך כדי שאני מדבר, אני מסתכל עליו, והוא מסתכל עליי, והוא קולט שאני יודע. ואני שואלת אותו, זה אתה? הוא אומר לה, כן, זה אני. אני לא רציתי לפרק את המשפחה. הייתה לי אהבה מאוד גדולה לאמא שלי. וכל טיפול שאני דאגתי שאני אלך אליו, הוא פשוט הרס את זה. הוא היה בסערת נפש כזאת אדירה. הוא אמר לי, אני איתך סיימתי. אין לי חלק איתך יותר. אתה ואני גמרנו. אני הרגשתי באותם משפטים שלמעשה הוא מת להיפטר ממני כמו שאני מת להיפטר ממנו. אז אני אומר לעצמי, רגע, אתה הולך לחלוק אותה קורת גג עם בן אדם שלמעשה מתכחש לקיום שלך? שאמור להיות אבא שלך? עכשיו אתה עוזב. אני אורז את כל החיים שלי למעשה בתיק אחד גדול ואני יוצא לדרך. ופה נגמר הסיפור המשפחה שלי. אין לי יותר משפחה. ויום אחרי יום כיפור, אני הולך לטיפול. ואני יושב אצל המטפלת ואני אספר לה. והמשפט הראשון שאומרת לי זה, אביחי, אתה עברת פגיעה מינית. כאילו מה, את באת לצחוק עליי? איפה עברתי פגיעה מינית? עד אז אני רק המושיע הגדול והגואל וזה שמושה את כל הקורבנות שמסביבי ומנסה לתקן ולאחות את הדברים. אני פה האירו הגדול, אני בכלל לא קורבן. האסון הגדול הוא שלא ידעתי שאני פגוע מינית ולכן לא הרשיתי לעצמי אף פעם להיות פצוע. זה לבוא וקודם כל לשכנע את עצמך, אני פגוע, דבר ראשון. דבר שני, עכשיו אני פגוע, מה אני עושה עם זה? איך אני מתמודד עם זה בחיים? גיל 21 וחצי, אין לי בית, ואז אתה מתחיל לחיות חיי בדידות. ואז היה לי רגע מכונן בחיים, שאני הולך איתו עד היום, שקלטתי שיש לי אור גדול פנימי. אור שקודם כל חייב להעיר אותי, את עצמי. ואור שחייב להעיר את העולם.
ואני, הניסיון שליחות חיים שלי בעולם היא להגיד לאנשים, לכם יש אור. ולהסתכל על העולם הזה כאור גדול. אתה שמרת המון המון דברים בבטן. חיית בהסתרה של ההסתרה של ההסתרה. תהיה אמיץ, תהיה גבר, תהיה לוחם, ולך תוציא מופע לחיים שלך. אני כאן עומד, רוטט, זקוף, ניצב, בכדי לבחור בכל יום להאיר מחדש. אני כאן להסתכל לפחד ולכאב בעיניים, עד שיהפכו ויהיו כוח שמצמיח חיים. אני כאן לשנות, אני כאן לנסות, אני כאן כי ניצחתי. אני כאן כי ניצחתי. אני כאן כי ניצחתי! אחת המטרות שיש לי במופע, מי שלחם, זה להגיד לאנשים, תדברו. הנה, אני גבר, דתי, מתנחל, אבא לילדים, אם עומד ואומר, אני פוגוע מינית. הריפוי ועוצמת החיים שאדם מקבל אחרי שהוא מדבר, היא שווה את הכל.